אנשים מאבדים את זה. יש לך רפואה, אז אתה שוכח את הבורא. שולחן ערוך מה כתוב? שולחן ערוך כתוב, רבותיי הלכה, אנשים לא יודעים את זה. כשאתה הולך ליטול תרופה, אקמול, אספירין, אני יודע מה, אנטיביוטיקה, לא יודע, כל תרופה שלא תהיה, כל המחלה שצריך לשים עליך. לפני זה אומר מרן, לפני שלוקח את התרופה, צריך לומר, היא רצון מלפניך, השם אלוקיי, ולוקח אותה שיהיה עסק, זה לי לרפואה שלמה מן השמן, כי רופא חינה מתה. בולע, אחרי שבלע, אומר, ברוך רופא חולים. למה? להראות שאני לא מאמין בתרופה. אני לא מאמין בתרופה, אני מאמין בבורא שהוא רופא חול בשר ומפליא לעשות. מי שנותן תרופה, רפואה למחלה, זה הבורא. זה לא הכדור. זה לא הנוזל הזה או הנוזל ההוא, המשחה הזו או המשחה ההיא. מי עומד מאחורי כל הבריאה? מי הטביע טבע בעשב הזה שירפא מחלה פלונית, ובעשב זה ירפא מחלה אלמונית? כל זה הוא יתברך. אדם הולך לרופא, מה אתה מאמין ברופא? ניתנה רשות לרופא לרפות, הקדוש ברוך הוא נתן לו רשות. אבל כל זה כדי להנהיג את העולם כביכול במידת הטבע. הקדוש ברוך הוא לא רוצה להנהיג את העולם במידת הנס. אתם יודעים למה? ברגע שהעולם יונהג במידת ניסים, זה לא טוב, השם לא אוהב את זה. למה? כי אם יונהג במידת נס, במהלך של ניסים, תתבטל הבחירה. לא יהיה בחירה לבני האדם. לא יכולים לעשות, אין להם בחירה. והנה הכל נס נס, רואים את השם. מה עשה הקדוש ברוך הוא? אין אתה אל מסתתר. אלוקים בגימטרי הטבע. מה עשה? עשה טבע. אז אנשים רואים טבע, זה ככה. כן, ודאי שזה ככה, אבל מי עשה את הככה הזה? מי אמר לשמן שידלק? אתה רואה שמן דולק, אתה לא מתפעין. אם תראה מים דולקים, אתה תגיד, וואו, מה ההבדל? מי שאמר לשמן וידלק, יאמר לחומץ וידלק. מי שאמר למים לשמן לדלוק, יאמר למים לדלוק.